הכוח שרוח הקודש נותנת לנו הוא משהו שמשקף את הטבעי כמו גם בעל טבעי. הוא נתן לנו כוח, אהבה ומשמעת עצמית. כוח יכול ליצור, אתה יודע, הרבה דברים. גיבו את רוח הקודש כגון תעוזה להטיף את הבשורה וכוח לבצע ריפוי, ניסים. כך. איך לקבל כוח מרוח הקודש? רוח הקודש שיש לנו כאן היא נפלאה. אז, בגלתים פרק 3:14 אומרים את זה. אנו. לקבל את הרוח המובטחת. דרך אמונה. קיבלנו. הרוח המובטחת באמצעות אמונה. אז, בעודנו מערערים על דבר אלוהים. אמונה באה על ידי המילה הזו. הרומאים פרק איז. ועל ידי אמונה זו אנו חווים את נוכחותה וכוחה של רוח הקודש.